שבירת כוס ונשיקה דווקא היו לנו כמו שעושים בכל חתונה. החצר של משפחת לוסטיג היה אלומני מכפר שמריהו, נראתה טוב מלמעלה ומלמטה מכל זווית בחתונה של הבת דפנה, מגישת רדיו ופרשנית אופנה, עם איש חיי הלילה והמסעדות יונתן הלר. אבל חוץ מזה, הכל היה הפוך. אני עברתי, נשבעת, אולי 300 שמלות קלה. עד שאמרתי לעצמי, בואי נכיר בזה. אני לא אוהבת שמלות קלה, זה לא בשבילי. אני אוהבת שמלות קוקטייל משנות ה-70, וזה מה שאני אבש בחתונה שלי. מה אתה חושב עליה? מהממת. מהממת. היא אמרה לי שהיא כמו כדור דיסקו ענק, וזה באמת מה שיצא. גם הילד הגיע לפני, הרבה לפני, עופרי בן שנה וחצי, בנם המשותף, הוא אח של לילי, בת 8, הבת של לוסטיג ובן זוגה לשעבר אסף הראל. גם איתו, מעולם היא לא עמדה מתחת לחופה. פעם ראשונה שאני מתחתנת. כן, אני שמחה שזה קורה. פעם ראשונה באחרונה. למה באמת היה חשוב לעשות את החתונה? אתם בזוגיות ארוכה, כבר יש לכם ילד משותף, אז למה? העניין של מה מבטיחים אחד לשני במעמד הזה, וששומרים על זה, גם בתקופות הכי מגעילות. עד שמצאתי מישהי כזאת הייתי... באמת, אני רוצה לחגוג את זה, אני רוצה לחגוג את זה שאני אוהב. החברים התייצבו, אסי עזר ורותם סלע. סליחה שהגענו באיחור, זה בגללה. שלומי שבן, הילה ורני רב, אסף גרנית שבא לבד במראה שקצת מתעתע ביחס לחתן, ג'ודי שלום ניר מוזס בא, ושיפרה קורנפלד מוכנה לשלב השני של החתונה, מסיבת בריכה שמחה במיוחד. אני מתכוונת לגמור את הערב במצב צבירה ממש קשה, ואתם לא תהיו כאן, אתם הולכים הביתה, נכון? אנחנו הולכים הביתה, אבל אני יכולה לבקש ממישהו שיצלם אותך מבפנים. נזרק קודם לבריכה הימורים. אני מאמרת שאני נזרקת ראשונה, ואני מבקשת מחברים שלי, הסמלה הזאת צריכה לחזור לגלי עליו, אז בבקשה, חכו שאני אחליף לו בגד ים שלי, ואז. ועוד משהו לא לפי הספר, הזוג בחר לוותר על הרבנות והדת. החברה הטובה מאיה דגן נבחרה לחתן אותם, וכמו בכל פעם כשאיזה פנס נדלק עליה, גם עכשיו היא הייתה צריכה להתאפק כדי לא לגנוב את ההצגה. אם יש מישהו בקהל, שלא יש סיבה למה הזוג הזה לא צריך להתחתן לסרדנית, אז דבר עכשיו, לא נראה לך שתוק. שלום לכבוד הרבנית. רבה, רבה. כבוד, בעזרת השם, עליכם גם תבוא השכינה. הרבנית הכי צנועה שיש. תניחו לי, טוב. אני גם ככה לא מאמינה שהסכמתי לעשות את זה. זה מלחיץ אותי ברמות, אני לא מתחתנת בגלל זה. אני לא רוצה לעמוד בכלל סביב חופה. אני לא מבינה למה אני צריכה לעמוד שם כל ה... זה לא בשבילי, אני לא, אין לי לב. יש לי חזה, אבל לב אין לי. מסתבר שהיא פנתה להמון אנשים שאמרו לה לא. הוא עשייה זר בטח. נכון. הוא טרח לספר לי את זה גם, כי אני אמרתי, מה, אתה מתפוצץ מזה שדפנה לא בחרה בך? אז אמר לי, מותיק, מה אתה חושבת שאני לא בפתה אלייך ובפתה אלייך? אז הזוג ניצל מהפה הגדול של אסי, אבל גם ממאיה מסתבר קשה לצאת בשלום. כמה עלתה החתונה הזאת? היא עלתה, מה לעשות? היא עלתה, בסדר גמור, בן אדם מתחתן רק 3 פעמים בחיים, אז מה? אז כאילו, זה בסדר גמור. את הפעם הראשונה שלה, תני לה. בסדר, אבל היא עברה את כל העיר. אם חשבתם שנושא הכסף הגדול והבית המפואר לא עלה לדיון ברכילות של יד הבריכה בין נערי הוולה לדשא הירוק, אז לא, לכולם היה מה להגיד. מכירה דאלאס? מכירה דיינסטי? אני פעם ראשונה בבית הזה עכשיו, אנחנו מדברים יותר בתוכנית בוקר, אנחנו מדברות על כמה דפנה היא מופצוצית, לא תיארתי לעצמי רמה כזאת שאני הולכת להביא את הצ'ק שלי ופשוט לקרוא, הם לא זקוקים. אולי אני אכתוב אותו על עצמי.